אנחנו רוצים עכשיו לאחד את פרק הזמן הבא לניסיון לעשות כאן איזשהו שינוי. כל מי שמגיע פחות או יותר לגיל 50, אומרים לו שלום, אתה לא יכול לעבוד יותר, נכון? אני בן 49, מה זה אומר? חכה. ולא מקבלים את האנשים האלה לעבודה, למרות שבעיניי עדיף באמת לעבוד עם אדם. ולמה? כי אין להם ילדים קטנים, והם לא צריכים ללכת להיות בבית שילד טיפה מנוזל, והם אנשים כבר שהם לא רוצים לדרוך על גופות בדרך לשום דבר, הם אנשים שלא רוצים פשוט לעבוד כמו שצריך. וגם אתה זוכר את אריק שרון שהגיע כבר בבגרותו להיות ראש ממשלה, כבר היה איש אחר, כבר פעל בצורה יותר שקולה וחכמה, אז יש סגולות שהם כנראה מקבלים אותם רק עם הגיל, ובכל זאת בשוק התעסוקה שלנו לא מתייחסים אל הדברים האלה. שלום חלי אייזנברג. בוקר טוב. מה שלומך הבוקר? בסדר גמור. מה גילך? אני יכולה לשאול? מעל 75. כן, ואת? תשמעת לא מטר פחות מ-50. באמת, יותר מ-50. כן, אני יודעת, תודה רבה. כן, וזה לא סתם שאת נשמעת כך, משום שבאמת כוחך במותנייך, ואת מאוד רוצה לעבוד, ובעיקר לא מצליחה לחיות מקצבת הזקנה שממנה את חיה. נכון. במה עבדת לפני שיצאת לפנסיה? העבודה האחרונה שלי היה לי דוכן של אוטו. באמת? איפה? ברחוב אבן גבירול על יד הדואר. אני מכיר, מה? בוודאי. אני למדתי שם בית ספר. כן, אני פתחתי את הדוכן שם. איזה יופי. צריך לומר שבזמן שעבדת שם גם עברת התקף לב לא פשוט, והמשכת לעבוד אחר כך. לא, שם לא, עבדתי בדוכן אחר. דוכן אחר, כן. קיבלתי תקופת עבודתך במפעל פיס. אבל מאז עברתי, הרופא אומר שבכלל לא רואים סימנים שהיה לי התקף לב. תגידי, איזה עבודה את מחפשת? אני מחפשת, תראה, הייתה לי גם מעדניה, אבל בגיל שלי כבר קשה לי קצת לעמוד על הרגליים. הייתי רוצה לחפש עבודה בתור פקידת קבלה. את יודעת שעכשיו זה דווקא, אני לא יודע אם את שמעת, אבל הוועדת חקירה שהוקמה, הצעיר שם הוא בן 90. כאילו... כן, אני יודעת, הוא בן 93. נכון, אז אולי שם אגב, זה נראה לי גם בישיבה, ונראה לי הרבה מאוד שעות שם כן, לי לא אכפת לעבוד הרבה שעות. אני... כוחי במותניים. את אומרת פקידת קבלה, את אומרת מקום מועדף, מלון? לא משנה לי. לא משנה לי. תגידי, ניסית? פנית? בבקשה? ניסית? פנית למקומות עבודה? איפה שניסיתי, אמרו לי שאני מבוגרת כבר. ממש אמרו את זה כך, או שאמרו שהמשרה תפוסה? לא, אמרו שאת כבר לא בגיל המתאים. בוקר טוב, סליחה, רותי סיני, עיתונאית ויושבת ראש עמותת 50 פלוס מינוס, שלום לך. בוקר טוב. בוקר אור, אני רוצה להקדים ולומר שאני מכירה את עמותת 50 פלוס מינוס לא מעט שנים, הם עושים עבודת קודש באמת נדירה במחוזותינו. קודם כל, אני יכול להתקבל, אני בן 49 עוד דקה, אפשר? נחשב על זה. פלוס מינוס, זאת אומרת, אני... לא, זה לאנשים שמגלים שלהיות בן 50 זה מינוס, זה לא... אוקיי. רותי, כמה אנשים אתם מצליחים להשים במקומות עבודה? תראי, זה קצת קשה. בעבר שהיינו מתוקצבים כמו שצריך, שהצלחנו להשיג כסף, אז השמנו יותר מ1,000 תוך פרק זמן של פחות משנתיים, שזה מרשים. מדהים. היום אנחנו עוסקים מסיבות בעיקר של מימון, אנחנו עוסקים בתוכנית ששמה 60 פלוס, שזה עוד יותר מהפכני, וזה פשוט להכניס בני 60 פלוס לשוק העבודה. אני רוצה ברשותך להתייחס למקרה של חלי, כי שם בדיוק העובדה שבאים ואומרים לה שבגיל 75-76 היא מבוגרת מדי, זו תופעה שאנחנו רואים כל הזמן, והיא פשוט נורא לא נכונה, ואנשים לא מבינים את זה, כי צריך לשפוט על פי התפקוד ולא על פי הגיל הכרונולוגי. ישנם אנשים בני 70 ו-80 שבאמת, כמו שהיא אומרת, כוחם במותנם, והם רוצים לעבוד והם מסוגלים להמון, וישנם אנשים בני 50 שהם לא, זאת אומרת, זה לא עניין של גיל כרונולוגי. נכון, וצריך גם להבין את האילוץ, משום שחלי למשל, ועוד רבים נמצאים במצב שלה, לא הייתה לה פנסיה לאורך חייה, היא יכלה מה שנקרא את החסכונות, משום שהיא גילה לבד 4 ילדים, ונשארה למעשה רק עם קצבת הזקנה, וכולנו יודעים כמה הדבר הזה זעום וקטן, והיא צריכה את העבודה. אני מקבלת 2,600 שקל לחודש. כן, אי אפשר באמת לחיות מזה. וואו, כל כך הרבה, מה זה? עכשיו, תראו לכם אנשים שעוד צריכים לשלם שכר דירה גם מזה. בגלל הבדל של 100 שקלים, אני לא זכאית להשלמת הכנסה, ולכן אין לי כל מיני זכאויות שהייתי זכאית להן אם הייתי מקבלת השלמת הכנסה. וה100 שקלים האלה תמיד יהיו פער. כן, טוב, את עשירה, זה לא... בבקשה? את עשירה. כן, אני מאוד עשירה. אז רותי, מה הסיכויים? איך למעשה משכנעים את המעסיקים שחלי היא כוח עבודה נפלא בעבורה?
תראי, יש לנו גייס מעסיקים שהולך מדלת לדלת לעסקים, בעיקר עסקים קטנים ובינוניים, ומסביר את היתרונות, כמו שגיא אמר בהתחלה, לא הולכים למילואים ואין ילדים קטנים ומיושבים בדעתם, ועם המון המון חוכמת חיים וניסיון ודעה מיושבת, ומקווים. אני מקווה שככל שהפרויקט הזה יצבור תאוצה ויעבור בין השאר בעזרתכם ואחרים מאוזן לאוזן, ומעסיקים יהיו מרוצים מעובדים שהם יקבלו. הם רק צריכים להיות בלי דעות מוקדמות. תנסו. עם ראש פתוח. לא ימצחן. אנחנו רוצים באמת למסד כאן איזושהי, לא נקרא לזה פינה אפילו, פרויקט חדש. מעסיקים שרוצים להעסיק אנשים, כמו שאמרנו, מיושבים בדעתם, כוחם במותנם. אולי המכללה היא. המכללה שבדיוק פיתרה המון אנשים, אולי רוצה אין לי ספק, לא כדאי להסתבך איתם. בכל מקרה, אתם מוזמנים לפנות לעמותת 50 פלוס מינוס, ולהציע מקומות עבודה. אני יכולה להגיד משהו נוסף? אני רק רוצה לפרסם את מספר הטלפון ברשותך. טוב. 03-510-3860, 03-510-3860, עמותת 50 פלוס מינוס, מחכים לכם שם המון אנשים או טובים. אלינו אגב, זה 050-808-050-808-102, 8080-102 ב-050, כן רותי. סליחה, יש לנו גם אתר מאוד מזמין, שהכתובת שלו זה www.תעסוקה 60 פלוס. תעסוקה זה TAASUKA 60 פלוס PLUS, הכל מילה אחת, .org.il. אבל אני מניח שאם נכנסים לגוגל וכותבים זה, מגיעים אליך תוך אנחנו שנייה. מופיעים ראשונים, כן. אוקיי. ויש שם רשימת משרות, אגב. ורצית להגיד משהו, חלי. כן, רציתי לומר שאני גם מחפשת לשמש כבת לוויה לגבר מבוגר או לאישה מבוגרת שהם לבד, שהם לא צריכים תמיכה או סיוע. לא סיודי, את מתכוונת לא משהו סיודי, אלא הם לבד, והם רוצים לחברה יותר, את מתכוונת. זה רעיון מעולה. זהו, שתהיה להם חברה, שיהיה מישהו שישחק איתם קלפים, או שילך איתם לתיאטרון, או שישב איתם בבית קפה, שלא יהיו לבד. רותי, את מכירה פניות כאלה של אנשים שצריכים? בהחלט מגיעות אלינו. נדמה לי גם באתר שלנו יש איזה משהו, צריך להסתכל, אבל נדמה לי שראיתי. רותי, יש לך כבר איזושהי הצעה ראשונה מפתה בעבור חלי? אליי אף אחד עוד לא פנה. אמר לי יורם גליקמן שהוא דיבר איתך. הוא דיבר איתי ושלחתי לו את כל הנתונים שיש לי. אוקיי, זה היה רק לפני לפני יום יומיים. אליי. בסדר, זה היה רק לפני יומיים. כן. בסדר. תראו, באתר יש לנו רשימה ארוכה. בואו נראה מה יש לנו פה. יש החל ממראיינים טלפונים, הנה יש פה מטפלים בקשישים, שזה לא בדיוק מה שחלי מדברת עליו. לא, אני בעצמי קשישה, אז אני לא צריכה לטפל. אבל לשמש בת לוויה אני יכולה. טוב, אנחנו ניתן את הזמן לחבר בין ויש לי על מה לשוחח, זה לא שאני אישה פשוטה ורגילה, אני אישה מאוד אינטליגנטית. את נשמעת כזו. הנה, יש פה אחלה תפקיד. אב קהילה לקהילה תומכת לקשישים ברמת אביב. אנחנו צריכים אם קהילה. נו, אין קהילה, מה זה משנה? היא לא תוכל, כי צריך מישהו שגם לא, אין לי תואר בעבודה סוציאלית. לא, זה לא קשור, זה אנשים לא צריכים... אבל אנחנו את החיפוש הזה אנחנו נעשה כבר... בדיוק, ואנחנו ניתן לכם לעשות את העבודה, ושוב נזכיר למאזינים שלנו, כל מי שרוצה להעסיק אדם מעל גיל 50, 60, 70, הם נמצאים, הם רוצים לעבוד, הם יכולים לתת תפוקה, תאמינו לי, תהיו מרוצים. 03-510-3860, עמותת 50 פלוס מינוס, או אלינו 050-80-80-102. ממני בטח יהיו מרוצים. תודה רבה חלי, תודה רבה על העיתונאית. תודה רבה לכם, כל טוב, שבת שלום. שבת שלום.